גם אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לתמר, שהסכימה לבוא לשיר איתי, וגם על החברה הראשי. וגם אני רוצה להגיד תודה רבה לאמיר, שהוא ראש מחלקת פסנתר והוא יושב כאן. גם תודה רבה שבאת, וזה ממש לא מובן מאליו, וגם תודה על כל העזרה בדרך כל השנים. גם אני רוצה להגיד תודה מיוחדת להורים שלי ולאלומה, שפשוט כאילו כל הזמן איתי וכל הזמן תומכים בי, וממש תודה רבה. ובסוף התודה הכי מרכזית באירוע הזה זה ליפעת, המורה. שכאילו אני בעצם לומדת בכיתה ד' וכל ה9 שנים האחרונות פשוט היו נראות לגמרי אחרת בלעדיה, ושכל כך עוזרת לי גם כמובן מקצועית וגם בכל מיני תחומים אחרים, ובעצם כל מה שהיה כאן היום זה ממש בזכותה.